יוזם, מחדש, מפתח ומהראשונים שהרימו את כפפת המעורבות החברתית בקבוצה, ומאז הוא מתמיד ולא מוותר. פועל ללא לאות למען הפעילות החברתית גם בנישות חדשות, ומבין את התפקיד המשמעותי של משאבי אנוש בפיתוח אחריות תאגידית בארגון. ערן שדמי, סמנכ"ל משאבי אנוש ומנהל אחריות חברתית של חברת הום סנטר. הוא ההוכחה שגם חברה קטנה יכולה לחולל שינוי משמעותי. ידע למנף את עוצמת הקבוצה לקידום פעילויות חברתיות, והקדים את זמנו כשיצר מודל חדשני של מנטורינג עסקי חברתי. הוא איש של אנשים ושחקן קבוצתי, שהוביל אחריו רבים, תוך ביטוי מקסימלי של כישוריהם האישיים. איתן גלזר, מייסד ומנכ"ל חברת טיפקום. הראשון בקבוצה שזיהה את האתגר העסקי בשילוב עובדים עם מוגבלויות. הוא מנהל המחויב מאוד לציבור לקוחותיו, והוא והצוות שלו תמיד פועלים למענם, גם בשגרה וגם בחירום. הוא איש עם חזון אמיתי, והוא חי ונושם את האחריות החברתית מדי יום. ניצן שקל, מנכ"ל חברת טלפארמה. היא שחקנית נשמה, יצירתית ובוערת באש השליחות לקידום צדק חברתי, פשוט אין מכשול שיעמוד בדרכה להשגת המטרה. היא יודעת תמיד לחבר את האנשים הנכונים למימוש השליחות, ומקדמת במסירות אין קץ את השתלבותם של עובדים עם מוגבלויות במקום העבודה. אורית לוי, עוזרת מנכ"ל ומנהלת אחריות חברתית בחברת טלפארמה. היא בנתה את תחום קשרי הקהילה בקבוצה, מתוך תשוקה לשינוי חברתי משמעותי, והדביקה רבים בהתלהבות, באהבה ובהיגיון העסקי שלה. הניחה תשתית אסטרטגית הוליסטית שמצליחה כבר 10 שנים לצמוח ולהתעצם, ולמרות שאינה עובדת יותר בקבוצה, היא חלק גדול מהעשייה. שירלי קנטור שני, מנהלת קשרי קהילה של קבוצת פישמן. היא פתחה לנו את הדלת לעולם האחריות החברתית, הראתה לנו את הקסם שיש בחיבור בין הגישה העסקית והחברתית, חיבור שמשפיע לטובה על עובדים, לקוחות, ספקים, בעלי המניות וכמובן האנשים בקהילה, ועבורנו היא תמיד פורצת דרך ומעוררת השראה. טליה אהרוני, מייסדת ולשעבר מנכ"לית ארגון מעלה. הוא מורה דרך במקצועו, וכל חייו משמש כמוביל ומנהיג בקרב ציבור אנשים עם מוגבלויות. הוא פתח בפנינו צוהר להבנת המשמעות האמיתית של חוויית התעסוקה עבור אנשים אלו, ומראשוני השותפים החברתיים של הקבוצה, שותפות שנמשכת עד היום. אחיה קמרה, נציב שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. טבע את המושג שירות נגיש ורגיש, ובזכותו למדנו להבחין בכל סוגי המוגבלויות, חושיות, תנועתיות, קוגניטיביות ונפשיות. הוא קרא לנו להיות פתוחים ויצירתיים במציאת פתרונות, סחף אותנו למהפכת הנגישות בישראל, והוכיח לנו שאין דבר שאינו אפשרי. יובל וגנר, מייסד ויושב ראש בהתנדבות של עמותת נגישות ישראל. היא חיה ונושמת שינוי חברתי, והיא מקור השראה ללמידה מתמדת, רגישות והקשבה. בעזרתה פיתחנו מודלים חדשים, למדנו ממנה כמה רחוק אפשר להגיע כשמשלבים בין 3 המגזרים, החברתי, העסקי והציבורי, ובכל עת היא מניעה אותנו ליצור את הדבר הבא. שרי נוריאל, מנכ"לית ציונות 2000. הוא מנהיג בכל רמה חבריו, בעל עוצמה ומופת לדוגמה אישית והתנדבות. סחף את כולנו אחריו למצוא פסגות חדשות, לכבוש אותן ולהביא את השוליים למרכז. כשנקרא לכהן בתפקיד ראש הוועדה הקרואה של ירוחם בשנת 2005, הוא ארז תרמיל והדרים, ובכך זכינו ליהנות מהשראתו, עוצמתו וחוכמתו. עמרם מצנע, אלוף במילואים, ראש עיריית חיפה לשעבר.